על כן קבעו לנו קדמוננו גם לקרוא את נבואת מלאכי בשבת הגדול, כדי שנתחזק באמונה ונטהר את עצמנו מהשפעות זרות. וכבר אמרו לנו חכמים זיכרונם לברכה, שלא נגאלו אבותינו ממצרים אלא בזכות האמונה, ואין הגלויות עתה מתכנסות אלא בשכר האמונה. אז צריך להיות חזקים באמונה, לא להתפעל ממה שרואים את אלה שצועקים שב עבוד אלוקים ומבצע כי שמרנו את משמרתו. צריך להתבונן נכוחה מה כתוב בתורה, מה אמרו לנו הנביאים, מה הודיעו אותנו שיהיה בדור האחרון, וללכת עם עיניים פקוחות אפילו אם זה מספר אנשים בלבד. שהרי אליהו בדורו נשאר לבד. לבד. מן הסתם היו גם כאלה שהאמינו למה שהוא אומר, אבל הם נסתרו, הם פחדו מנביאי הבעל. הם שתקו פשוט, נעלמו, התאדו. הראיה, כשהתברר להם האמת, שירדה אש מן השמיים, הם בעצמם שחטו את נביאי הבעל. אבל לא היה להם את האומץ לעמוד אפילו לימינו של אליהו הנביא. זה הכוח של הציבור, שהוא מושך את ההמונים אחריו, והם כמו עדר. אבל יש בודדים ביחידי סגולה בכל דור ודור, שהם מתלכדים סביב האמת, ולא עוזבים אותה במסירות נפש. אלה היחידים שמוסרים את נפשם בשביל השם. לא חייב בפועל ממש, אבל זה עד כדי מסירת נפש. שהרי רדיפת הילדים, ביזוים, איומים על פיטורים וכל הדברים האלה, זה בחינה של מסירת נפש. באשריהם של אלה שזוכים, בעליהם נכתב ספר מיוחד, ליראי השם ולחושבי שמו. וכתוב שאחרי כן הקדוש ברוך הוא בעמק יהושפט, יוציא את הספר ויקרא לכל אחד בשמו, למי שכתוב בספר. כמה היו אנשים שימתינו שיקראו להם, ולא יופיעו ברשימה.